אנחנו מסתכלים בגישה המטאבולית, אנחנו מסתכלים על זה בתור קיבלנו חפיסת קלפים, והחיים זה משחק הקלפים, בוא נגיד, ואנחנו, יש לנו את מחלקים, ויש את הקלפים שקיבלתי. השאלה היא מה אני עושה איתם, כי אני יכולה לקבל קלפים מעולים ולזרום עם המשחק ולא יותר מדי לחשוב על זה, איך אני משתמשת בהם, ולהפסיד. או שאני יכולה לקבל קלפים ממש גרועים ולשחק חכם ולזכות בכל הקופה. אז מה אנחנו עושים? מהו אורח החיים שלנו? איך אנחנו חיים? איך אנחנו משתמשים בגוף הזה? You inspire me to be the higher me. You're my inspiration. שלום לכולם וברוכים הבאים לפודקאסט השראה להבראה. Welcome to my podcast Inspired to be higher. בפרק הזה אני המרואיינת. זה רעיון שלי ברדיו סול עם אברהם רויזמן על הגישה המטאבולית דרך העיניים שלי, הניסיון שלי והתובנות שלי. תהנו. In this episode I am the interviewee. It's my interview on Radio Soul with Abraham Roizman discussing the metabolic approach through my perspective, experiences, and insights. Enjoy! Vision's clear. אתם מאזינים לתוכנית פרק חדש, התוכנית שמלווה אתכם בפרקים החדשים של החיים, בהגשת אברהם רויזמן. שבוע טוב, כיף שהצטרפתם אלינו לעוד תוכנית של פרק חדש, כאן באולפנים של רדיו סול בפתח תקווה. איזה כיף להיפגש איתכם ולשדר אליכם. אתם בני 55, אתם ובני משפחותיכם, אז כיף, ותעקבו אחרינו, תעשו לנו לייק, זה עוזר לנו לתת לכם תכנים מעניינים נוספים. ובאמת השבוע חשבנו להביא לכם משהו פורץ דרך ומעניין, מאוד חדשני. בשביל זה הבאנו פה את שירה אברבוך, ששירה אברבוך היא נטורופטית, מייסדת מרכז שירה לרפואה הוליסטית. אפשר להגיד הרבה על האנשים שמקדימו את זמנם. אני חושב שהשיטה שהיא מביאה היא שיטה מצד אחד מאוד מאוד עתיקה, מצד שני מאוד מאוד חדשנית, שבאמת תאיר לנו את העיניים בכל הנושא של היחס לעצמנו, לגוף שלנו, לאמונות שלנו, וכמובן לטיפול ואורח חיים בריא. אז שלום שירה. שלום, כיף שבוע. להיות פה. כיף שהסכמת לבוא אלינו לתוכנית. היה כיף לדבר איתך גם בשיחות המקדימות, לשמוע את האושר ואת המקצועיות שיש לך. תודה. ונשמח לחלוק אותו עם המאזינים והצופים שלנו. אבל קודם תציגי את עצמך. אז אני שירה, אני אימא ל3 מתבגרים ונטורופטית, ובעשור האחרון התמקדתי מאוד ברפואה אינטגרטיבית שעוסקת בנושאים קוגניטיביים. טיפלתי הרבה בנושאים של חרדות, דיכאון, אוטיזם, דמנציה, דברים שקשורים למוח, ואבא שלי כשהוא חלה בסרטן, אז בעצם מתוך הצורך האישי צללתי לתוך הנושא של סרטן, והופתעתי מאוד לגלות שזה מאוד דומה לדברים שעשיתי בעצם. וככה גיליתי את התחום המטאבולי לסרטן, אבל היום הנושא הזה הוא בפריחה מאוד מאוד גדולה, הנושא המטאבולי, בכל התחומים, ואנחנו תכף נדבר על זה. ואני בעצם מביאה את השיטה הזאת לארץ. אין פה הרבה ידע בנושא הזה, אז בגלל זה מאוד חשוב לי להפיץ את זה, כי היכולות שלנו לעשות שינוי הן אדירות, היכולות שלנו לתמוך בטיפול הקונבנציונלי, להפוך אותו להרבה יותר יעיל, בעזרת תזונה, בעזרת תוספים, בעזרת עוד כל מיני דברים טבעיים. והמדע תומך בזה, והעובדה היא שאונקולוגים ומדענים ורופאים בכל העולם נוהרים לשיטה הזאת ללמוד אותה. כן, השיטה הזאת היא באמת, שאמרת לי שהבאת אותה לארץ, אז ראיתי כמה פודקאסטים ותוכניות במיוחד באנגלית, נכון. שבאמת השיטה הזאת היא מאוד פורחת בארצות הברית בעיקר ראיתי, ויש בה היגיון מאוד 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 שמתיישב עם המוח, עם ההיגיון הפשוט, אז נשמח שלפני שנגיע בעצם לטיפול פרקטי, גם בחולים קשים, כמו בתחום האונקולוגיה, מה זה הגישה המטאבולית? אז באמת השם הזה, קודם כל מה זה מטאבוליזם? זה איך הגוף שלנו מפרק כל דבר שאנחנו מכניסים לתוכו, נגיד מזון,
ומתוך זה מייצר גם אנרגיה וגם בונה את עצמו, את הרקמות. והעניין הוא שבכל תא ותא בגוף שלנו יש בעצם מפעל שמייצר את הדברים האלו, מפעל אנרגיה, ותחנת כוח קטנה. והתחנת כוח הקטנה הזאת היא נקראת מיטוכונדריה, אבל זה לא כזה רלוונטי, זה לא משנה לזכור, אני לא אבחן בסוף. מה שחשוב זה שהמפעל כוח הזה מושפע מהכל בעצם. זה מדהים לגלות, אבל מחקרים מגלים את זה וחוקרים את הנושא הזה המון, שמושפע מאיכות המזון, מסוג המזון, מהאם אנחנו אוכלים למשל סוכרים, שתכף אולי ניכנס לנושא הזה, ומושפע מסטרס, מרגשות, האם אנחנו עושים צומות, האם אנחנו עושים ספורט, האם אנחנו עושים... כל דבר באורח החיים שלנו, באורח החיים, לא בגנטיקה. אנחנו מסתכלים בגישה המטאבולית, אנחנו מסתכלים על זה בתור, קיבלנו חפיסת קלפים, והחיים זה משחק הקלפים, בוא נגיד, ואנחנו, יש לנו את מחלקים, ויש את הקלפים שקיבלתי. השאלה היא מה אני עושה איתם, כי אני יכולה לקבל קלפים מעולים לזרום עם המשחק ולא יותר מדי לחשוב על זה, איך אני משתמשת בהם, ולהפסיד. או שאני יכולה לקבל קלפים ממש גרועים, ולשחק חכם, ולזכות בכל הקופה. אז מה אנחנו עושים? מהו אורח החיים שלנו? איך אנחנו חיים? איך אנחנו משתמשים בגוף הזה? ובנפש? כן, אני באמת חושב שאת מדברת על חפיסת קלפים, אולי זה כבר... שלב הבא, את דיברת על המיטוכונדריות, אבל אני חושב שזה כן חשוב, לא צריך להגיד את המילה המפחידה הזאת, אבל בסוף כשמסתכלים על הגוף, מסתכלים על התאים, ואת מדברת פה על תחנת הכוח. אז אני רוצה שכן תרחיבי על זה, מה משפיע על, דיברת על זה קצת באופן כללי, כי אני חושב שאחרי שאנחנו נבין את זה, בלי להבין ביולוגיה ולהבין מושגים בלטינית, להבין איך בסוף גם הסוכר, גם האורח חיים שלנו וגם הקלפים, נלמד לשחק יותר טוב במשחק הזה. בדיוק, כן. זה המטרה. אז אני אקח למשל את הדוגמה של הסוכר שאתה עכשיו הזכרת. אנחנו רואים מאז בעצם המהפכה התעשייתית והחקלאות, יש שינוי מאוד גדול באורח החיים של בן אדם. לפני זה היינו ציידים לקטים, היינו חיים בצורה של, אוקיי, יש ארוחה, נגיד צייד או שליקטנו משהו, אוכלים, ואז יש תקופות ארוכות של צום, כי אין אוכל, פשוט ככה. מחפשים את הארוחה הבאה, או שיש חורף ואין אוכל בחורף. דברים שהם חלק מהטבע, כמו חיות, כמו... ככה חיינו. ולמעשה זה מאוד טוב לנו, לצום. עכשיו, לא שאני אומרת לאנשים עכשיו להתחיל לצום, אני רוצה לדבר על תזונה שמדמה צום. אז בואו נחזור רגע לציידים לקטים האלו. היינו בתקופות של צום, ומה שקורה בתקופה הזאת זה שבעצם לכל אחד מאיתנו יש שני מיכלים של אנרגיה. זאת אומרת, אנחנו יכולים להפיק אנרגיה כמו מכלי גז. אנחנו יכולים להפיק אנרגיה מפחמימות, שבעצם בגוף כל הפחמימות זה סוכרים. הוא לא מעניין אותו. אם אתה אוכל אורז מלא או אם אתה אוכל סוכר. מבחינת הפקת האנרגיה מזה, זה הופך לסוכר, זה מופק מסוכר. או שומנים. עכשיו, כשאנחנו בצום, רק אז, כשהאנרגיה מהפחמימות יורדת, כי לא נכנסות יותר, לא נכנס סוכר לגוף, רק אז הגוף מתחיל להשתמש בשומנים שהוא אגר לצורך הצום. זה מנגנון מאוד חכם של הגוף לאגור את השומן כדי להשתמש בו בצום. זה נקרא שהוא נכנס לקטוזיס? לקטוזיס, בדיוק. הגוף מפיק קטונים ונכנס לקטוזיס, ורק אז באמת יש את השריפה של השומנים הזאת כחלק מהפקת האנרגיה. עכשיו, מאוד טוב לנו להשתמש, להיות בעצם גמישים מטאבולית, ככה נועדנו להיות. באבולוציה. זאת אומרת, לפעמים להשתמש בפחמימות, לפעמים בשומנים. אז את יוצאת פה נגד השיטה הקיטוגנית, לא, אני מכיר אנשים שהם רק אוכלים שומן וירקות, והם אומרים, אני רוצה להישאר קיטוזיס, ואם אני יוצא מהמצב הזה, אז אני ברגרסיה. אז את אומרת משהו אינטגרטיבי, נו. לא, למה אינטגרטיבי? למה אני אומרת את זה? למה הם גם צודקים? בגלל שכולנו היום בחברה המודרנית,
התרבות שלנו היא של חקלאים שמגדלים את החיטה, התרבות נהייתה כזאת שאנחנו כל הזמן בצריכה של פחמימות מגיל 0, שהילד נולד, האמא דוחפת לו, שחס וחלילה לא יהיה רעב. והפחד הזה מהרעב, וגם בעצם הזמינות. יש לנו מקרר בבית, אנחנו כל היום פותחים אותו, לוקחים עוד, וכמעט הכל פחמימתי היום, שזה גם לא היה ככה בטבע, ממש לא. אתה היית מסתובב בתקופות שלמות, לא היה בכלל פירות, לא היה דברים סוכריים, לא. אז הזמינות הזאת והתרבות הזאת שבנויה סביב והכל ארוז והכל קל לך ואתה פשוט מנשנש כל היום פחמימות. אתה בחיים לא מגיע למצב של קטוזיס. ואתה שנה אחר שנה חי ככה, וכולנו חיינו ככה וכולנו חיים ככה, ובאיזשהו שלב הגוף עייף מהדבר הזה, הוא לא מיועד לפעול ככה עם כל העומס הזה, ואנחנו כולנו ברמה מסוימת של אי סבילות לאינסולין. כי אינסולין זה הורמון שהמטרה שלו להכניס את הסוכר לתאים, בשביל לעשות את היצירת אנרגיה הזאת, המפעל כוח שדיברנו עליו בהתחלה. ובאיזשהו שלב אין כבר מספיק אינסולין, או שהוא עייף, פשוט הסוכר לא נכנס לתאים, ואז אנחנו כולנו מסתובבים עם המון סוכר בדם, כי אנחנו כל הזמן אוכלים, אבל הוא לא נכנס לתאים. אז התאים מורעבים, אנחנו מורעבים, ויחד עם זאת, בהשמנה, או סתם בעודף של סוכר, שזה מאוד לא בריא לגוף, מאוד דלקתי. מה זאת אומרת שהם מורעבים? מורעבים, אין סוכר, הסוכר לא נכנס, כי האינסולין לא מכניס אותו. וואו. אז אנחנו בעייפות כרונית, ואנחנו במתפתחות מחלות, כי בעצם כשאין אפשרות לייצר אנרגיה, אין אפשרות להיות בריא. ופה הקטוזיס הוא מאוד מאוד חשוב, כי פתאום אנחנו נכנסים למצב הזה, מפסיקים עם הפחמימות, מעלים את השומנים, מאפשרים לגוף להיכנס לקטוזיס, ופתאום התאים מקבלים פרץ של אנרגיה. ובאמת זה נותן מענה לכל כך הרבה בעיות בריאות, ולשאלה שלך לגבי הקטוגנים, הם צודקים בגלל שיש להם המון המון על מה לפצות, על חיים שלמים שהם אכלו פחמימות, והגוף פשוט נהיה מאוד מאוד, באנגלית קוראים לזה broken, metabolically broken, הם פשוט כבר לא מסוגלים לעשות את המעברים האלו בין פחמימות ושומנים, אז הם צריכים תקופה ארוכה להיות על אפילו לא רק קטוגני, לפעמים קרניבורי, כדי לשקם את כל המערכת הזאת שפשוט נשברה מהמצב הזה. זה גם רק אנשים בעודף משקל שיש להם מאגרים שומנים, או גם לא. אנשים... ממש לא, ממש לא. כן. זה, אין שום קשר. כי הרבה עושים את זה בשביל דיאטה, כי אומרים... נכון, כי יורדים בזה יפה, אבל אני ממש לא, זה לא מעניין אותי, מה שמעניין אותי זה הבריאות, אתה יודע איך גילו את התזונה הקטוגנית, זה מאוד מעניין, גילו אותה בבית חולים עם ילדים שסבלו מאפילפסיה. אוקיי. לא שמנים, לא קשור בכלל, אבל ראו שילדים שסבלו מפרקוסים ממש דחופים, שבכלל לא יכלו לאכול בגללם, הצום הזה, הכפוי, בעצם יצר הטבה במצב. ואז הבינו את הנושא הזה של הצומות ושל הקטונים שמופקים בצום, ולאט לאט הבינו שיש פה צורך בתזונה שמדמה את הדבר הזה. וככה שאפילו ילדים שרזים, שבכלל אין להם זמן ויכולת לאכול בגלל הפרקוסים, מאוד מאוד הוטב המצב שלהם, ככה שזה לא, הנושא פה הוא לא הרזיה, ממש לא. זה מדהים, זה כאילו הצומות בקונטקסט המערבי, מישהו שהוא צם, הוא נהיה כזה שכיף ורזה ולא בריא, ואת אומרת, הפוך. אנחנו מרגיעים את המערכת, אנחנו מורידים לחץ, ואז התזונה מיטבית יותר. נכון, נכון. זה מוריד את רמת דלקתיות בגוף, שזה הדבר, בעצם כל הבעיות בריאות השונות, הן נובעות מדלקות נסתרות. וזה אחד הדברים הכי חשובים. דלקות דווקא? מה הכוונה? תסביר. דלקות, אפילו ידוע שסרטן, למשל מישהו שיש לו בעיות במערכת עיכול, שנים על גבי שנים, והוא לא מטפל בהם, כי יש שם דלקת, יש שם ממש לפעמים קיב, לפעמים כל מיני סוגים של דלקות שיש במערכת עיכול,
אז ידוע שזה מעלה שכיחות מאוד, מעלה סיכון לסרטן מעי. וואו. אז אם אנחנו מדברים על מטאבוליזם, אני לא יודע אם זו המילה הנכונה, זה מה שאת מתכוונת, אז דיברנו פה ככה על תזונה, להפוך את הגלוקוז אולי לשומן, כאילו את התזונה. מה עוד אפשר להגיד על הגישה הזאת בעצם? זה פרט אחד. אז הגישה המטאבולית, כמו שאמרתי, היא מטפלת כמעט בכל תחום בבריאות, ומה שמאוד מאוד יפה בה זה שהיא... אמרו לי לא להגיד את המילה הוליסטית, כי זה נשמע רוחני כזה, אבל הכוונה היא שזה מאוד כולל, זה מאוד כוללני, כי זה כולל את כל תחומי החיים. זאת אומרת, מטופל שמגיע, אנחנו עושים לו, הוא ממלא שאלונים על כל אורח החיים שלו. בעצם אנחנו שולחים אותו להרבה מאוד בדיקות, לבדוק בדיקות דם, בדיקות רוק, גנטיות, בדיקות לבדוק אם יש לו רעלנים. הכל, בעצם אנחנו בודקים המון דברים, ואז אנחנו נותנים לו תוכנית טיפול שהיא מאוד מאוד מותאמת לו אישית, בניגוד למטופל שהולך לרפואה קונבנציונלית ומקבל פרוטוקול. יש לך זה, מקבל זה. פה אצלנו אין דבר כזה. אז מה שאנחנו מתייחסים אליו זה ההיסטוריה שלו, האישית, המשפחתית, הרגשות שלו, המצב הנפשי, כי כל אלה משפיעים. ההתעמלות, האם הוא עושה, האם לא, ואיזה להתאים לו את הדבר המדויק לו. הרעלנים, כמו שציינתי, זה אחד הדברים היום הכי חשובים. נעשה מחקר על תינוקות שרק נולדו וגילו שבחבל הטבור יש כבר 286 רעלנים ממש man-made כאלו, זה לא משהו שאתה יודע שאוקיי נולדים, זה לא אמור להיות שם, וזה רק תינוק שרק נולד, ואחר כך אנחנו נחשפים לעוד ואיך זה מגיע מהתזונה? מהאימא, מזה שאנחנו כולנו חשופים. דווקא אומרים שבחיל הטבור יש הרבה ערכים תזונתיים מאוד טובים לעובר, לא לחתוך את זה ישר. אבל זה מה שמראה, לא, זה לא שחבל הטבור הוא האשם, זה לא שאנחנו אשמים, אנחנו חיים בעולם מאוד מאוד טוקסי, מאוד רעיל. איכות המים שאנחנו שותים, איכות הזיהום אוויר, המזון המאוד מעובד, החומרי הדברה, שזה תחום שלם, והוכח שגלייפוסט, שזה חומר הדברה שממש התפשט והשתלט על העולם, הוא קרצינוגן, הוא מסרטן, והקוסמטיקה, כל דבר שאנחנו משתמשים בו כמעט היום, אפשר היה לעשות אותו טבעי, אנחנו לא עושים אותו טבעי. אבל קרינה של טלפונים וזה... קרינה, בדיוק, זה גם תחום שלם. ואיך תעשי את זה טבעי? לא, אז תראה, קרינה זה מאוד מעניין, כי יש בטבע גם קרינה, אבל הקרינה שאנחנו יצרנו, האדם יצר, יש בה בעייתיות מאוד גדולה לגוף שלנו, והיה מחקר מאוד מעניין ששמו ליד בני אדם שמתנדבים שהלכו לישון, שמו לידם טלפון שעבד במשך 30 דקות. ומדדו את השינה שלהם וראו שבמשך שעה שלמה אחרי שהם הלכו לישון, הם בכלל לא ישנו. הגוף לא היה בהכרה, כאילו הם ישנים, אבל למעשה הם בכלל לא עברו את השלבים של שינה שצריך להיכנס אליה כדי לעשות. הגוף בזמן השינה, שינה זה אחד הזמנים הכי חשובים לנו ביום, של הבראה, של ניקוי רעלים, של כל מיני, המון תהליכים שקורים וצריכים לקרות, פשוט לא קרו שם. וואו. תגידי, אז בסדר, אז אני מבין שיש לנו פה הרבה קלפים בחפיסה, והרבה דברים שמשפיעים עליהם, כמו קרינה, כמו גנטיקה, כמו תזונה. דיברת על רגשות, איך רגשות משפיעות על הממברנות בתא? איך זה מגיע למקום כל כך דבר כזה, בן אדם ברגשות מסוימים? הכל מהמוח. הכל. אם אנחנו מאמינים במשהו, ויש לנו איזושהי אמונה מגבילה שהמצב שלי לא טוב, שאני בדיכאון, אז הכל ככה, האמונות שלי הם שבעצם אין לי תקווה, אין לי עתיד,
אז לא יהיה לי. כי מה שאני מאמינה, זה מה שיהיה. ואיך זה משפיע על החילוף חומרים? אז המוח משדר את זה לכל הגוף. הגוף יודע שפה אנחנו עכשיו במקום שהוא לא רק סכנה, אלא כבר זהו. הוא מתכונן, והגוף מציית. כי מה שהגוף לא יודע, אתה יודע, אם רודף אחריי אריה ביער, או אם אני נוסעת בכביש המהיר, הגוף לא יודע, הוא יודע שהוא בסכנה כרגע. וזה מה שהתאים מקבלים. התאים מקבלים את הסיגנלים האלו, וככה הם מתנהגים. אז בן אדם שעושה, ויש בפודקאסט שלי רעיון עם רופאה, שזו דוגמה מצוינת, בגלל שהיא הייתה רופאה קונבנציונלית, ש3 פעמים חזר לה סרטן, ובפעם השלישית כבר לא היה תקווה, הגרורות המשיכו להתפשט, הטיפולים כבר לא עזרו, והיא פשוט הפסיקה הכל, והחליטה להתמקד בחשיבה, בעבודה מנטלית, והיא נרפאה. היא כבר 18 שנה בריאה לחלוטין, נקייה, למרות שהרופאים אמרו שאין סיכוי שזה יקרה. וואו, האמת היא, אני שמעתי את הפודקאסט הזה, אולי נשלח בדף שלנו קישור לתוכנית המרתקת עם הדוקטור ז'נט מיכאל, שעשתה באמת מהפך בחיים שלה. כן. ואנחנו נדבר על זה עוד מעט, נראה לי, על האמונה וההשפעה הגבוהה הזאת על הטיפול, אבל בואי רגע ניקח את המאזינים, בן אדם מטופל מגיע אלייך, את עושה לו בדיקה הוליסטית, אפשר לקרוא לזה גם אקוסיסטם של כל המערכות, בדיוק. גם הפיזיות, גם המנטליות, גם הנפשיות ואפילו הרוחניות אולי. נכון. איזה אנשים אנחנו מדברים מגיעים לטיפול? אני מניח שלא לצינון מגיעים אלייך, אלא למקרים יותר קשים, ונשמח לדעת מי מגיע אלייך, ומה התהליך שאת עושה איתם בסוף. אוקיי. אז מי מגיע זה הדברים שאני ככה מתמחה בהם ומאוד מאוד מעניינים אותי, למרות שכמו שהבנת, בעצם זה מטפל בהכל. בגלל זה קראתי לזה הגישה המטבולית לחיים, כי זה יועיל ויוסיף ויבריא כל דבר בסופו של דבר. אבל האמת היא, גם לי בא לבוא אלייך לטיפול, ואפילו שאני ברוך השם בריא, נכון, אבל אני אומר לעשות שדרוג של המערכת. מניעה היא התרופה הטובה ביותר, זה ברור. זה הלוואי שאנשים היו עושים דברים כאלו ומונעים. וגם כולנו יכולים לגלות על עצמנו דברים בזמן באמת הבדיקות. אז אני קודם אענה על מי ואז איך. אז אנשים עם הניסיון המאוד רחב שלי זה אנשים עם בעיות קוגניטיביות, כמו שאמרתי, אוטיזם, דמנציה, דיכאון חרדה, וכל התחום שנקרא נוירודגנרטיבי, ובתחום הזה יש פשוט תוצאות שאם אני אספר לך פה, אז אתה תחשוב שאני שרלטנית וממציאה. אז עדיף שאני לא אספר, אבל זה דברים, זה הכל הפיך, הפיך. אוטיזם, דמנציה, דברים שאנשים לא חושבים שזה הפיך, זה הפיך. יש פסיכיאטר שכתב ספר Brain Energy, נדמה לי קוראים לזה, דוקטור כריסטופר פלמר, שמדבר על הנושא של דיכאון וחרדה, עם תזונה קטוגנית למשל, שפשוט פתר לאנשים דברים קשים. אני מדברת איתך על רצון להתאבד, דברים שתרופות לא מגיבות. יש אנשים שכתבו וחוקרים את הנושא של דמנציה, שאם אפשר לחלוטין למנוע אותה עם התזונה הנכונה, וגם לעצור הידרדרות, כמו למשל דייל ברדסון, הוא גם כתב ספר בנושא הזה, מאוד מומלץ לראות. ועוד חוקרים, יש זוג, וזה הכל רופאים וחוקרים מאוד מאוד מהרווארד ומקולומביה ומאוניברסיטאות הכי. אז זה האנשים שיכולים להגיע אליי, והתחום הנוסף, יש בעצם 3 תחומים שאני מאוד אוהבת לטפל בהם, כי באמת התוצאות הן מדהימות. התחום הנוסף הוא איזון הורמונלי, של נשים בגיל המעבר, שגם הנושא הזה הוא כל כך קריטי להם. העבודה עם צומות, זה פשוט עושה שינויים. למשל, אני רק אגע בזה בקצרה, שלמשל נשים בגיל המעבר מאוד הרבה פעמים סובלות מהשמנה וממצב רוח
הזעות, וכל הדברים האלו הפיכים לגמרי עם התזונה. זה לא גזירת גורל, זה גיל המעבר. כן, אני אפילו לא צריכה לתת להם תוספים וצמחים, שפעם הייתי משתמשת לפני שנכנסתי לתחום הזה. זאת אומרת, זה גיל שיש בו המון יופי והמון חוכמה והמון... האבולוציה הכינה אותנו לעבור את הגיל הזה מסיבה מסוימת לשנות את התפקיד אולי בחיים, וזה לא אומר שאנחנו אמורות לסבול מתסמינים בגיל הזה. אז זה תחום שהוא מאוד כיפי לי לטפל בו. והתחום של סרטן, שהוא תחום שאני לא יכולה להסביר לך איזה מהפכים קורים בכל העולם. אלפי אנשים שהרפואה בכלל לא נתנה להם הזדמנות ואמרו, אין לנו מה לתת לכם יותר, לכו הביתה, זה מה יש. וניצלו ומשגשגים, וחיים היום חיים מלאים, ומפה עד הודעה חדשה דוגמאות. וואו, אז האמת היא, אני נשמח להיכנס לנושא הזה, שזה נושא משמעותי, ואני חושב שאחד הנושאים המרכזיים שלנו היום, אבל נעבור לכמה צלילים. בחרת לנו כמה שירים, השיר... בימים שעברו עלינו, אתה רוצה להגיד למה בחרת את השיר הזה? אני מאוד, לחזור לשאלה שלך על הנושא, איך הקוגניציה, איך הרגשות, איך האמונות משפיעות. אני חושבת שהדבר הכי חשוב זה תקווה. וואו. בלי תקווה אין חיים. אז זה שיר שאני חושבת שמדבר על הנושא של תקווה בימים קשים, וכולנו צריכים את זה בימינו, אז... יאללה, בוא נשמע, תודה. טוב, אז חזרנו אליכם. אנחנו עם שירה אברבוך, נטורופטית, ודיברנו על מי האנשים שאת אוהבת לטפל בהם. אני אוהב שאת אומרת אוהבת, כי כשמטפל אוהב לטפל במשהו, אז הטיפול שלו מגיע ממקום הרבה יותר עמוק בנפש, ואני מאמין בטיפול הזה יותר שהוא רק מדבר על הצד המקצועי, וכמו הרפואה הקונבנציונלית וכאלה. אז בואי תחזרי ונמשיך מה גם השיטה הטיפולית שאת עושה. אוקיי, ואז כמו שמניתי את סוגי הטיפול שאני עושה, אבל למעשה, כמו שאמרתי, זה יכול להיות כל אדם שרוצה באמת להיטיב את המצב שלו. מה שקורה זה שהמטופל מגיע, אז אני נותנת לו לענות על שאלון שנקרא terrain 10, שזה מגילה שלמה, אבל זה שאלות אמריקאיות, אז זה בקלות, וזה נותן לי המון אינפורמציה, בגלל שבסופו של דבר, כשהוא מסיים את השאלון הזה, זה סוג של אפליקציה כזאת שאומרת לי מה התחומים הכי בעייתיים, שצריך עכשיו להתמקד בהם. יפה. אז יש מטופל אחד שמגיע, מטופלת עם סרטן שד, שאני אצטרך להתמקד דווקא בנושא של רעלנים ושל סטרס ושל חוסר איזון הורמונלי, ומטופלת אחרת עם אותו סוג בדיוק של סרטן, שבתוך סרטן השד יש כמה סוגים, אז אותו סוג בדיוק, בכלל אני אצטרך להתמקד אצלה בגנטיקה זאת אומרת, התחומים שהשאלון הזה נותן לי, הם מגוונים, וזה מראה לנו כבר שאין שני מטופלים שהם זהים. אז זה נותן לי את ההתמקדות ככה רחבה. וגם המון פרטים, כי אני קוראת את השאלון ואני מגלה בעצם הרבה על המטופל. בנוסף, אני שולחת לסוללת בדיקות, שהמטופלים בהתחלה, הם לא מבינים מה, בדיקות חינמיות מקופת חולים או מהבית חולים, והם לא מבינים כי רופאים לא מתייחסים לבדיקות האלו יותר מדי ברצינות. דברים פשוטים כמו CRP שזה מדד דלקת, או ESR שזה גם סוג של, מראה לנו קצת על אוטואימוניות, או כל מיני דברים שאין יותר מדי יחס לזה ברפואה קונבנציונלית. לנו הם אומרים המון. אנחנו קוראים את התשובות ואנחנו ממש יכולים להתאים טיפול לפי כל בדיקה, אני גם מראה למטופלים. אתה צריך את התוסף הזה בגלל הבדיקה הזאת שמראה שככה וככה. וגם כשאני נותנת תוספים, זה לא לכל החיים. אנחנו עושים אחר כך בדיקה שוב ורואים אם הבדיקות יתאזנו. אז הבדיקות שאנחנו רוצים בדיקות דם לראות, וזו כמות גדולה, אבל מבחינת המטופל זה לא משנה, אותה דקירה. כן. ואנחנו שולחים בדרך כלל לשתי בדיקות פונקציונליות, זה נקרא. זה בדיקות בעצם פרטיות שבודקות
יש בדיקת רוק שבודקים, זה נקרא SNPs, Single Nucleotide Polymorphisms, לא משנה, אבל זה בודק את הנטיות הגנטיות. זה לא אותן בדיקות גנטיות שבבית חולים אנחנו מקבלים של מוטציות, משהו. לא, פה זה באמת דברים כמו גירוקים של המערכת. כל מיני אנזימים שאצלי עובדים יותר חזק לכיוון הזה או לכיוון הזה, וזה נותן לי המון מידע על איך להתאים את התזונה האישית למטופל. יש מטופל שמאוד טוב לו דווקא לאכול שומן רווי. הוא ככה צאצא של ויקינגים, והוא רגיל בשושלת שלו, וזה טוב לו. אנחנו רואים בגנטיקה שלו שאין שום בעיה עם זה. ומטופל אחר למשל, אנחנו לא נרצה שיאכל כל כך שומן רווי, ונעדיף תזונה ים תיכונית יותר, יותר דגים, יותר שמן זית, ועוד המון דברים. למטופלים מסוימים, סוגי ויטמיני B מסוימים הם יותר טובים, ולאחרים זה מאוד, וזה מראה גם את הנטייה הגנטית לרגישות לגלוטן, לרגישות לחלב. הגנטית, זה לא בהכרח, יש נטייה גנטית שהיא לא בהכרח תתבטא, אבל אם מטופל מגיע אליי עם סרטן, אז אני ארצה להתייחס לכל מה שהבדיקה הגנטית הזאת מראה, כי אנחנו רוצים להגיע למצב אופטימלי, לפחות להתחלה, כדי לשלוח אותו לכיוון פוטנציאלי יותר טוב. טוב, תראי, את מדברת על זה קצת באיזה משהו נונשולנטי, אבל כשמישהו מגיע אליך עם סרטן, אני מדמיין את זה כמשהו נורא דרמטי, כאילו, מן הסתם זה דרמטי, ואני אשמח שיפתחי את זה, כי כשבן אדם מגיע עם סרטן או משהו כזה, כמו הסיפור ששמעתי של ז'נט. שנייה, אני חייבת להפריע לך. רגע, אבל אני רק אציין ככה בראשי פרקים, שיש עוד המון דברים שאני מתייחסת אליהם בהתחלה. זאת אומרת, הטיפול הוא רשימה של המון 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 נושאים, כמו שציינו קודם, הקרינה, הרעלנים, הטיפול, הספורט, האם הבן אדם עושה או לא עושה, החשיפה לשמש, שהיא סופר חשובה. בן אדם שכל היום יושב באולפן, או במשרד, או בבית אפילו, ולא נחשף לשמש מספיק, כל המערכת שלו משתבשת מזה. מאוד חשוב לנו, אנחנו חיינו בעבר... היום יש תדמית מאוד גרועה לשמש, את יודעת, בימינו, שמש זה מסרטן, אז... השמש היא חשובה לנו יותר מכל דבר אחר. היא בן אדם שנחשף, אני לא אומרת להיות בזמן של שמש חזקה, אבל זריחה ושקיעה למשל, זה תדר של אור שהוא מאוד מאוד חשוב לנו, הכתום הזה. הצבע הזה הוא מאוד מרפא, והוא לא רק מרפא כתדר אור, אלא הוא בעצם נותן לגוף שלנו, למוח שלנו, את ההוראה של, אוקיי, עכשיו מתחיל היום, עכשיו נגמר היום. זה נקרא circadian rhythm. זה בעצם כל ההורמונים שלנו קשורים אחד לשני ומקבלים סיגנלים אחד מהשני, וההורמונים שקשורים לנושא הזה של המחזוריות של היום, הם סופר חשובים, הם עושים לנו בעצם רגולציה לכל השאר, ואנחנו מאוד התרחקנו מהנושא הזה, אנחנו לא חשופים בכלל לאור יום כמעט, וכל היום לאורות שהם לא טבעיים לנו, האורות הכחולים, המסכים, וזה עושה שיבושים מאוד גדולים. אבל נחזור, סליחה, אני רק רציתי שאנשים יבינו שזה מאוד לא הדבר המצומצם הזה של, אוקיי, פרוטוקול טיפול. לא, יש פה בחינה של כל האורח חיים. אבל כן, אז סליחה. כן, השאלה הבאה שלי זה בעצם מה התהליך הטיפולי שאת עושה, אבל בוא ניקח בעצם, נביא את זה למקום יותר של דרמטיות. בן אדם מגיע עם חס וחלילה סרטן. אני מניח שהוא מגיע אלייך אחרי שהוא כבר היה אצל רופא אונקולוג, ואחרי שהוא קיבל את המדד, כאילו, למה שהוא ילך למישהו, לנטורופט, או ירצה ללכת על התותחים הכבדים, על טיפולי כימו, על טיפולים אימונולוגיים? נסי להסביר את התהליך שבן אדם כזה עובר מרגע שהוא מגלה את זה, ועובר מן הסתם בבית הקונבנציונלי, והוא מגיע אלייך. נכון, אז אני, קודם כל, אני מסכימה איתך לרוב, רוב המטופלים מגיעים אחרי שהם היו אצל אונקולוגים. לצערי, הרבה מאוד קיבלו טיפולים קונבנציונליים שלא צלחו והתאכזבו מאוד, ואז מגיעים בעצם בסוג של
הרפואה הקונבנציונלית לא ראתה אותי, לא התאימה לי טיפול מדויק, הרבה לא, ואז הם מגיעים וסוג של נושמים לרווחה, כשאני בעצם מעבירה אותם את סוללת הבדיקות האלו, ומתאימה להם משהו מאוד מאוד מדויק להם. אני לא אומרת להם לרדת מטיפול קונבנציונלי, להפך, הטיפול שלנו הוא יכול להיות מאוד אינטגרטיבי, הוא מיועד להיות תמיכה גם בטיפולים אחרים. דוגמה קטנה זה שצום, אם בן אדם הולך לעשות כימו, אם הוא מגיע לזה מתוך צום, נגיד אידיאלי 24 שעות, אבל אם אי אפשר אז 12 שעות לפחות, גם לפני וגם אחרי הכימו, האפקט של הכימו יהיה אחר לחלוטין, הרבה יותר טוב, הרבה פחות תופעות לוואי. למשל, עוד דוגמה זה אמבטיות קרח. אם עושים לפני הכימו אמבטיות קרח, אנשים לפעמים לא מאבדים את השיער, לפעמים כל מיני דברים מדהימים קורים מתוך התהליכים האלו שאנחנו ממליצים ומשנים בעצם את התוצאה של הטיפול הקונבנציונלי. אפשר לתת פתאום מייקרו-דוזינג, מינונים הרבה יותר קטנים של התרופות המאוד קשוחות האלו. אז זה אינטגרטיבי לחלוטין, זה אפשר לשלב ומומלץ. אבל יש גם, אני אתן דוגמה קטנה, יש אנשים שמגיעים שהם לא מעוניינים בטיפול קונבנציונלי, שהם חטפו כפות, מה שנקרא, שהם היו בטיפולים בתחומים אחרים. יש לי מטופלת שהבן שלה, לא עלינו, נפטר בגלל איזשהו פשלה של מערכת של הקונבנציונלית. כשהיא התגלה לה סרטן, היא לא רצתה בשום פנים ללכת לקונבנציונלי. כן. היא בטראומה, אז היא הגיעה אליי, ותודה לאל, יש לנו הצלחה מאוד גדולה איתה, והיא לא עשתה מעולם טיפול קונבנציונלי. אז זה דוגמה. מגיעים בכל מיני שלבים של הטיפול, ותמיד יש לנו מה להועיל ומה להוסיף. לפעמים זה, כמו שאמרתי, תמיכה בטיפול קיים, לפעמים זה בכלל טיפול עצמאי לחלוטין. הסל כלים הוא כל כך רחב של הגישה המטאבולית, של הגישה שאני עושה, ההוליסטית, הכוללנית הזאת, שבעצם באמת זה יכול להיות למניעה גם. לא, בארגז הכלים שלך הזכרת גם אמבטיות קרח, זאת אומרת, יש לך ארגז כלים, מה שאני מבין, מאוד מאוד רחב שאת משתמשת בו. מאוד רחב, סאונות אינפרה אדום של ניקוי רעלים. אין סוף, אני באמת לא אכנס פה להכל, אבל ההמלצות שלי הן, כמו שאמרתי, מותאמות אישית, ככה שאני לא נותנת לכל אדם רשימה אינסופית. אני מתאימה לו אישית את הדברים שהכי יועילו בחיים הספציפיים שלו, גם באורח החיים שישתלב עם הדברים, וגם עם בדיוק הבדיקות שלו והסרטן, או מה שזה לא יהיה. ואני יכולה להגיד שהגיעה אליי מטופלת עם סרטן במוח מאוד אלים, שנקרא GBM, זה סרטן שהוא אגרסיבי, וחייבים לפעול כאן ועכשיו. אין פה זמן לשחק. ואמרתי לה שדבר ראשון חייבת להוריד פחמימות וסוכרים, כי זה must במקרה שלה. אז היא אמרה, ואם אני אעשה את זה 80% מהזמן, או אם רק בשבת, בארוחת שבת אני אכתוב זה. אמרתי לה, אז זה נהדר, תעשי מה שאת רוצה, את האוטוריטה היחידה על הגוף שלך, אבל אני לא אוכל לטפל בך, כי אני יודעת שהיא תמות. זה פשוט, זה חד וחלק. אין פה בכלל מקום למשחק. אבל במקרים אחרים, יש גמישות, יש... כאילו, אני מניח שהרפואה הקונבנציונלית לא תגיד לה, תפסיקי לאכול סוכר, זה לא בכלל... לא רק שהם לא יגידו לה, וזה, תסלח לי שאני ככה בוטה, זה פשע שלא אומרים את זה. למשל ב-GBM, שזה מוכח, ויש באמת חוקרים היום בכל העולם, פרופסור סיפריד למשל, ופרופסור לונגו, הוכיחו במחקרים שהתזונה הקטוגנית זה הטיפול, אחד החשובים, לא שבזה בלבד בן אדם יבריא מ-GBM, שזה באמת, כמו שאמרתי, גידול מאוד אלים, אבל זה הכרחי גם להאריך חיים, וגם לעזור לטיפולים שכן נותנים להם, בעצם להיות אפקטיביים. וזה שזה לא מומלץ, לא רק שזה לא מומלץ, אלא האונקולוגים אומרים להם, תאכלו
מה שאתם רוצים, העיקר שלא תרזו. נוירוכירורגים, יש מצב בסרטן, שוב פעם לא עלינו, ואני מקווה שאני לא ככה... לא, להפך, אנחנו מגבירים מודעות כדי למנוע את זה. בדיוק. זה לא בשביל, זה לא עין הרע, להפך, זה... בדיוק, כי יש מה לעשות גם, זה הדבר המדהים. זה לא כמו שאמרנו על החפיסת קלפים, זה לא מה שחילקו לנו, זה מה שאנחנו עם זה נחיה. לא, יש כל כך הרבה מה לעשות, זה איך אתה משחק עם הקלפים האלה. אז למשל בסרטן יש מצב שנקרא קחקסיה, שזה סוג של דלקתיות כל כך גדול שהגוף מתחיל לפרק את עצמו, ואנשים אין להם תיאבון, הם לא רוצים לאכול, הם מאוד מאוד מרזים, וזה בעצם, רוב המטופלי סרטן מתים מזה, ולא מהסרטן עצמו. מה, מאנורקסיה? זה נקרא קחקסיה, זה נראה כמו אנורקסיה, אבל זה פשוט מצב של דלקתיות מאוד גדולה. ובמצב הזה, האונקולוגים בצדק כל כך מפחדים שהמטופל מרזה, אומר, תאכלו הכל. נותנים להם אינשור, שזה מין דבר מעובד, וזה לא נכון להגיד תאכלו הכל, אז הם אוכלים גלידות, והם פשוט תורגים את עצמם יותר מהר, כי הסוכר מאכיל את הסרטן, נקודה. זה לא, אין פה אולי, אין פה, זה הדלק המועדף על התאים הסרטניים. הם גונבים אותו הרבה לפני שאנחנו, התאים הבריאים מגיעים אליו. אז במצבים כאלו... רגע, את רוצה להגיד שסרטן זה חומר מסרטן? שסוכר זה חומר מסרטן? לא, סוכר זה לא חומר מסרטן. כמו שאמרתי, הגוף שלנו נועד לעבוד לפעמים על פחמימות, לפעמים על שומנים. זה לא אמור להיות מסרטן. אבל כשיש סרטן מכל מיני סיבות, בין אם זה מרעלנים, בין אם זה מכל מיני מצבים דלקתיים שהתפתחו בגוף. או מגנטיקה. כן, אבל הגנטיקה היא החפיסת קלפים. כן, אבל יכול... לא, אפילו ברקה, שכולם יודעים את הגן הזה, BRCA, שהוא גן שאם יש לך אותו, אז אנג'לינה ג'ולי למשל, השחקנית, עשתה קריטה מלאה בגלל שהתגלה לה ברקה. אבל היום יודעים שהקריטות המלאות האלו, הן בכלל לא משפרות לא יותר שורדים בזכות זה. זאת אומרת, היא ראתה את חפיסת הקלפים עוד לפני שהתחילה לשחק, היא פרשה מהמשחק, או שהיא נכנעה. בדיוק. ואני אומרת, זה כמו אם יש לי גידול במוח, מה, אני אוריד את הראש? זה לא הדבר שצריך לעשות, מה שצריך לעשות זה לשפר את כל המצב, להבין, אוקיי, הדבר הכי חשוב זה להבין מה לא עשיתי נכון עד היום. כי בעצם כל מחלה זה איתות של הגוף שאומר לנו, עצור, משהו פה אתה עושה לא נכון, תתחיל לבדוק. אבל זה לא איתות, זה חתיכת כמעט תאונה חזיתית שאתה בן אדם מתגלה בו גידול. אבל הגוף הוא היה לו הרבה איתותים אולי לפני כן שהוא התעלם מהם. נכון, אבל נכון. ואתה יודע משהו מעניין? אנשים כמעט תמיד נכנסים אליי לקליניקה ואומרים לי, אני הייתי בריא לגמרי עד שהגיע הסרטן. וזה באמת, אני אומר, זה לא יאומן כמה חוזרים על המנטרה הזאת. אני לא מבין מאיפה זה בא, הייתי בריא לגמרי. ואז אני מסתכלת על הבדיקות, לא, אתה לא היית בריא לגמרי. אתה היית, מה שאמרנו, שבור מטאבולית, כאילו, או כל מיני... אבל הוא, אחרי שהראית לו את זה, הוא אמר, כן, פשוט התעלמתי מהקולות האלה, שהוא באמת לא ראה את האיתותים האלה. אם הוא עדיין, אחרי הטיפול שלי, לא מבין מה היה לא נכון באורח החיים שלו, אז או שאני נכשלתי, או שהוא באמת כבר אין עם מי לדבר. הוא מאוד מאוד תקוע, וגם אז אני צריכה לעשות עבודה על התקיעות הזאת. לא, באמת התקיעות הזאת, אני רוצה להרחיב את השאלה שלי בנושא התקיעות. אני חושב שאני מאמין שפקטור מאוד מאוד משמעותי מהריפוי ומתהליך של שיתוף פעולה, זה הנושא של המוח, של המנטליות, של הנפש, של האמונה, של התקווה. זה מתחבר לשיר. מה התהליך האמוני, אני אקרא לו, של הבן אדם, שאת מעבירה אותו? כי, אומר, אני הולך לרופאים, זה העולם הכי חזק, הם יגידו מה לעשות, אני לא רוצה לעשות אימור על החיים שלי. אולי אין לי סיכוי, יש סטטיסטיקות שמראות את האחוזי ההחלמה. איך את עוזרת לבן אדם לעבור תהליך שלדעתי הוא הרבה יותר משמעותי מאשר כן לאכול סוכר או לא לאכול סוכר, נכון. קרח וכאלה. אני מסכימה לגמרי, מה שאתה מאמין זה מה שיהיה, כמו שאמרתי. אז קודם כל, אני צריכה לעבוד קשה ובעצם לעשות חינוך מחדש של כל מטופל, ובשביל זה גם אני עושה פודקאסטים ומתראיינת ומצטלמת, כי זה חשוב
שאדם בסופו של דבר יבין שהאחריות היא אצלו. וכל האוטוריטות האלו, שאנחנו הפכנו את הרופאים לאלוהים, ואת הממסד הזה, ואת הממסד, וכולם יגידו, ואת הגנטיקה, וכולם יגידו לי מה אני יכול ומה אני לא יכול. אבל בסופו של דבר, אתה היחידי שכותב את התסריט של עצמך, וזה, מחקרים מראים את זה. יש דוקטור שפינוזה, שהוא עושה מחקרים בתחום הזה. יש ברוס ליפטון, שהוא גם עושה כבר ככה יחסית כמה עשורים מחקרים בתחומים האלו של האמונה, שהיא יוצרת את המציאות שלך. ומבריאה אנשים. תרחיבי על זה, זה מעניין שיעשו על זה מחקרים, כי זה כזה אמונה, תחשוב טוב יהיה טוב, אבל אם יש מחקרים, דווקא נשמח לשמוע. יש מחקרים, ולמרות שיש מחקרים, ויש אקדמיה שלמה של ברוס ליפטון, שהיא היום מאוד מפורסמת, והוא עושה מחקרים על תפילות, מתקבצות קבוצות של אנשים שמתפללים עבור מישהו, וכל מיני דברים מאוד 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 שנשמעים ככה far-fetched ככה. ולמרות כל התחום הזה שהוא מאוד מתפתח ומאוד מצליחים באמת להראות במחקרים כמה התחום הזה חזק, זה הדבר האחרון שאנשים יסכימו לטפל בו, אצלי. כשהם מגיעים לקליניקה, הם רוצים שאני אתן להם, הם רוצים שאני יזרוק עליהם את כל התותחים הכבדים, הם ירצו לנסוע לקליניקה באונולולו, לעשות הזרקות של זה, הם ירצו, זה מה שהם רוצים להילחם חזיתית, והם לא מבינים שסרטן זה משהו שאנחנו מייצרים, הגוף שלנו מייצר, זה לא משהו שנדבקנו, יש גם תיאוריות של פרזיטים ופטריות וזה, לא משנה, אבל בסופו של דבר זה תא שלנו, שיצא מאיזון והתחיל בעצם לא למות והתחלק. זאת אומרת, הבן אדם מוכן לנסוע להונולולו, אבל לא לעשות עבודה מנטלית על ה... בדיוק, זה הדבר האחרון שהם יסכימו, והרבה אנשים רק בסוף ככה, כשהדברים מדרדרים, מוכנים, אוקיי, אני אעשה גם את זה. כי כל כך לא מאמינים בכוח שיש לנו על עצמנו, בכוח של האמונה שלנו, בכוח של המחשבה שלנו, בכוח של הרוח, ולהבין שבעצם מה שאנחנו, אתה יודע, הכל זה אנרגיה. יגידו לך, היו כאלה שהאמינו, ובסוף המחלה ניצחה אותם, אז מה את עונה להם? והיו כאלו שהאמינו וניצלו בזכות זה. והנה, בשביל זה צילמתי את הפודקאסט הזה עם דוקטור ג'נט מיכאיל, שזה כל מה שהיא עשתה. מהרגע שהיא הפסיקה, היא הייתה עושה 5 פעמים ביום מדיטציה של... דמיון מודרך של... positive affirmation, זה ככה אמרה לעצמה, אני בריאה, אני חזקה, הכל טוב בעולם שלי, וזה נכון. אגב, מה שהיא גם אמרה יפה, שזה לא רק שהיא האמינה בזה, שזה עושה תהליך נכון, ושחררה את הטיפולים, אלא גם הסביבה שלה, בעצם היא גרמה להם להאמין שזה הצעד הנכון, אבל שזה היה מאוד משמעותי, איך הבעל שלה והמשפחה, ואפילו הרופא שליווה אותה, נתן לה את ה... כי זה ממש הוליסטי ואנרגטי אפילו, הייתי אומר, בטיפול הזה. נכון. אז בעצם אני חושב, אז זאת אומרת שזה בסוף, האמונה הזאת היא בעצם יורדת עד רמת הממברנות בתא, ומשפרת את ה... לגמרי. אני רוצה לתת דוגמה של מטופל, שהסכים שאני אשתף את המקרה שלו, ואפילו אני חייבת להגיד שהוא כל הזמן מבקש ממני לשתף את המקרה, כי הוא סוג של נס רפואי. והוא ממש, הוא אמר לי, תעשי פודקאסט, תעשי זה, אני רוצה שכולם ישמעו את המקרה שלי, כי זה כל כך מדהים. אז אליאס, ככה קוראים לו, והוא הגיע אליי בעצם אחרי שהתגלה לו סרטן פרוסטטה, מאוד התפתח מהר, מאוד היה אגרסיבי, זאת אומרת, מהר מאוד שלח גרורות לריאות, ללימפה, לעצמות, והתרופות שהוא היה עליהן, תרופות שנתנו לו, לא הזיזו לזה. זה היה נראה כאילו להפך, זה רק מלבה את זה. והוא היה ממש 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 מפוחד ומיואש, והרגיש שזהו, שהוא הולך למות. והוא הגיע אליי אחרי שהוא הפסיק את התרופה. הוא הפסיק את התרופה, והוא אמר, אני רוצה עכשיו לנסות כיוון אחר. ואז אני עשיתי לו את סט הבדיקות ואת כל הדברים, ומאותו רגע שהוא הגיע אליי, והוא מספר על זה שוב ושוב, הוא פשוט הרגיש שהוא עטוף.
זאת אומרת, אני כל כך התעניינתי בו, כמו שרופא צריך להתעניין במטופל שלו, שהוא פשוט הרגיש שאני רואה אותו, ושאני מבינה אותו, ואנחנו דיברנו על הכל, באמת, על כל תחומי החיים, והתאמתי לו טיפול מאוד מאוד אישי, שכלל גם אינהלציות עבור הריאות, וגם מכל מיני תחומים של זה, וספורט, בגלל שהיה לו גרורות בעצמות, אז דברים שיחזקו את העצמות, התעמלות, ופשוט ממש דבר שהפריע לו, היה לו בעיות שינה, אז טיפלנו בזה, והיה לו, בגלל הטיפול שהוא קיבל, התרופתי, המון דברים השתבשו, והוא היה בדיכאון מאוד גדול, וטיפלנו בזה, והוא פשוט הלך וחזר לעצמו, וממש, זה היה אפשר לראות את זה, והוא גם תיאר לי את זה, וגם חברים שלו ראו את זה ותיארו את זה. אמרו, זה לא יאומן, אתה בן אדם חדש, אתה היית נראה כבר כמו גבייה. ואחרי 5 חודשים שהוא עשה את הטיפול רק הזה, רק הטבעי, רק ההוליסטי הזה, יש לו, ביטוח בריאות שלו הוא לא פה, הוא בחול, אז הוא נסע לעשות את הבדיקות בחול, שוב פעם הוא עשה, בנובמבר הוא עשה PET-CT והכל היה מואר, כי ה-PET-CT מאיר את הנקודות הסרטניות, ואז הוא 5 חודשים אחרי זה נסע לעשות עוד פעם PET-CT. כלום. וואו. אין אור. מדהים. הכל נקי. זאת אומרת, אין סרטן. זה מטורף. זה, איפה שמעת על דבר כזה? זה הגישה המטאבולית, זה התוצאות שהיא נותנת. והוא מרגיש היום יותר טוב מאי פעם בחיים שלו. והוא מאושר, והוא מרגיש שהוא מצא פשוט כל כך, הוא מתאר את זה כאחד הדברים שהוא מאוד מאוד אהב, זה שכל שאלה שהיה איתה לו, הייתה לי תשובה מאוד מאוד ברורה למה אנחנו עושים את זה. כי יש תשובות. אנחנו לא מנחשים שום דבר, אנחנו בודקים ומתאימים לפי זה. ואנחנו, באמת, התקשורת עם המטופל היא כל כך חשובה, שהוא ידע למה הוא עושה את הדברים האלו, אז הוא יאמין בהם, וזה מה שהוא אמר, זאת הסיבה שסיפרתי את זה. הוא אמר, מהרגע שנכנסתי אלייך והבנתי את הגישה הזאת, מה עומד מאחוריה, את המדע שעומד מאחוריה, אני האמנתי. והאמונה הזאת היא, האם הוא עברי בגלל האמונה, האם הוא עברי בגלל הדברים שנתתי לו, הוא עברי. לא, זה מדהים, אני חושב שבסוף הנטורופט העיקרי זה המוח שלנו בעצמנו. לגמרי. וואו, שירה, זה היה ממש קצר, עבר כל כך מהר. אני חושב שזה מעט שמחזיק את המרובה. יש לנו ממש 2 דקות, אולי יש לך איזה מסר למאזינים שלנו, אלה שחס וחלילה חולים, או אלה שבריאים, מסר לחיים. המסר שלי זה אם האונקולוג או הרופא, לא משנה אם זה סרטן או אם זה תחום אחר, אומר לכם, זה מה יש, תחיו עם זה, או לחילופין, זה מה יש, אתם צריכים את התרופה הזאת והזאת לכל החיים עכשיו, תחיו עם זה, ככה תחיו, תחליפו רופא. כי אין דבר כזה. הגוף שלנו לא נולד עם חוסר באיזושהי תרופה. אם יש פה איזושהי בעיה, צריך לרדת לשורש הבעיה. למה? למה ייצרנו לעצמנו את הבעיה הזאת? מה הגוף מנסה להגיד לנו? Okay. וברגע שעושים את העבודה הלא פשוטה, אבל הנכונה הזאת, מגיעים למקומות מופלאים. וואו, איזה כיף. אז דיברנו פה על הרבה עולמות, דרך הממברנות, דרך המנטליות, דרך טיפול אפילו אמבטיות קרח וקיטוזיס. באמת הכל מגיע בסוף לרמה של האמונה, של התקווה, שאנחנו המרפאים של עצמנו. וכל חפיסת קלפים שאנחנו מקבלים, לא להאשים אף אחד, לא את ההורים, לא את הסבא ואת הסבתא, עם כל חבילת קלפים אפשר לשחק ולנצח בגדול, זה חלק מהיופי של המוח שלנו. היה כיף לארח אותך, אנחנו הגיע לסיומה עוד תוכנית מרתקת של פרק חדש, תעקבו אחרינו ברשתות השונות, בפייסבוק, ביוטיוב ובטיקטוק, ושבוע הבא ניפגש פה לעוד תוכנית, בשעה 11, התוכנית גם בשידור חי וגם בשידור חוזר, אז היה כיף, וכמובן שנשאר לכם פרטים של שירה, איך אפשר ליצור איתה קשר והאתר שלה, ונקווה גם שתביא לנו חומרים שנוכל על המחקרים המהירים האלה שאמרת לנו. בשמחה. וזהו, ניפרד בשיר של יצחק קלפטר, שזה גם צליל מכוון.
זה השיר שאבא שלי היה שר לי כל החיים, ובגלל זה ככה רציתי לשמוע אותו. יאללה. יקר לליבי. שנזכה. ביי, להתראות. תודה רבה. תודה שהייתם איתנו עד סוף הפרק. אני מקווה שמצאתם השראה בתוכן של היום. אם נהניתם, אני מבקשת שתשתפו את הפרק הזה אפילו רק עם בן אדם אחד. כך נוכל להפיץ יותר תקווה, ריפוי ושינוי חיובי בעולם. למידע נוסף אתם מוזמנים לבקר באתר שלי shiramed.com. תודה, וניפגש בפרק הבא.